חברים, היום אתם עם אנדי בי גיימינג. היום אנחנו הולכים לעשות את אתגר הגובלין ברל. טוב, יאללה, בואו נתחיל. אז מה קרה חברים? עידן. היום אני בית ראשון? כן. ככה התחלתי, זהו. תתחיל גם אתה ככה. מי רוצה לשבת כאן? אני מתחיל בית שני. אז תעצור לי את ההתקפה ותתחיל את הבית השני. ראיתי קפץ, פתחת שם, מה יש לך? לא, זה ככה עושים. וואי, אתה לא מבין כלום. בסדר, סבבה. הבנתי איתך. איי. תהרוג לי את האיס ביזות הזה. אני ארוג עוד. הנה, הרגת אותו, יאללה, תתחיל לשים עוד גריידר. למה הם הולכים לשם? טוב, לא משנה. בסדר, השארת לי מלא דמל, עשית לי מלא דמל. לא, איפה האיס ביזות? תהרוג אותו, יאללה, תהרוג אותו ותעשה את ההתקפה הזאת. שנייה, אני איך להרוג אותו. שיהיה אייס נגד אייס. ואפילו תוספת של סקלטון משהו. סקלטון, אוקיי, יאללה, תתחיל גם אתה בעניין שני, מה יש לך? בסדר, אני לא רוצה, בגלל זה שמתי אותם, כי אני לא רוצה שיוריד יותר מדי. זהו. עכשיו פשוט אתה יודע איך עושים. לפני שאתה שם את הבתים, תשים אליקסיר קולטרו, זה הכי חשוב. לפני שאנחנו שמים את הבתים צריכים אליקסיר קולטרו. אבל תשים פשוט מלא. פעם. ריץ'. אני סתם שם. בואי לראות טלוויזיה. שנייה. אוקיי. וואו, אילן. וואו. יו. וואו. לא, כמה. יו, כמה גול. טוב, זה המשחק טוב. כן, כמו שאתם רואים, הצלחנו למסגר, וזה בלי כלום. יופי. אז יאללה, ביי חברים. זה היה האתגר כמובן. טוב, ביי.